ממשיכים, נפרדנו משי לפידות והצטרפה אלינו נונה אור, שלום. שלום. היום אם יש לך עסק ואתה לא מופיע באינטרנט, יש לך בעיה קשה מאוד כי אתה לא קיים. אז מה בכל זאת חשוב לדעת לפני שבונים אתר, איך מקדמים אותו בין ים האתרים ברשת? נונה היא מומחית לבנייה וקידום אתרים באינטרנט עם כל הפתרונות. יש מישהו שאתר באינטרנט לא מתאים לו? אנשים פרטיים זה באמת פחות מתאים להם, אבל באמת כמו שאמרת, היום כל עסק, מהגדול ביותר ועד העסק קטן מאוד מאוד פרטי, גם אם זה עסק של אדם אחד, כדאי מאוד שיהיה לו אינטרנט, ועם השנים, שיהיה לו אתר, כמובן, ועם השנים באמת זה נהיה תחום שהוא כבר נהיה נגיש לכולם, ובהחלט היום אפשר לעשות את זה בקלות, במהירות, וזה פשוט כלי שיווקי הכרחי שיכול לקדם כל עסק פלאים, להביא יותר לקוחות, להיחשף להמון לקוחות פוטנציאליים שאנחנו פשוט מפסידים אותם באלפים, אם אין לנו אתר ואנחנו לא שם. פעם זה היה מאוד יקר להקים אתר אינטרנט, והיום? זה באמת היה מאוד מאוד יקר, וזה היה מיועד להיי סוסייטי ששילמו המון כסף, ובסופו של דבר גם הטכנולוגיות היו יותר מיושנות, אז תמורת הרבה כסף היינו מקבלים בעצם כמה עמודי HTML או יש אתר פלאש, פחות כל הנושא של מנועי חיפוש, ועסקים קטנים איפשהו נשארו מאחור. היום? והיום בהחלט כל עסק קטן יכול להכין לעצמו אתר שיציג אותו בצורה מכובדת באינטרנט, שהוא בנוי על כלי נכון, שהוא מותאם למנועי חיפוש, לדרישות של גוגל. היום בכמה אלפי שקלים בודדים ממש אפשר להקים אתר. יש גם כל מיני כלים דווקא לאתרים הנישתיים, הקטנים, עם תקציבים יותר נמוכים, יכולים לקדם את עצמם גם ללא השקעות של כל מיני שירותי SEO ומשרדי פרסום, שזה כבר הולך להיות עשרות אלפי שקלים. ואיך עושים את זה? כשאת אומרת כל אחד יכול לעשות לעצמו, אני לא יכולה לעשות לעצמי אתר. לא, אני לא... אני הקמתי לעצמי אתר. נכון. לבד? לא, עם מישהו. לקחת מישהו. כן. אז מה השלב הראשון למי? למישהו? כן, למה? כי זה נוח, יש לי אתר, יש שם את כל מה שאני מציע כשירותים. ואתה יכול לראות כמה אנשים נכנסים? כן, בטח. מצלצל בן אדם, מתעניין באיזשהו שירות, הרצאה או משהו, אז אני מכנס לאתר, יש שם רשימות, תבחר מה אתה רוצה, דבר איתי אחר כך לגבי אז במה זה כרוך? מה השלב הראשון למי שרוצה להקים לעצמו אתר אינטרנט? השלב הראשון זה באמת קודם כל להבין ולהתמקד, זאת אומרת ההכנה העסקית שיווקית זה שלב מקדים שהוא מאוד מאוד חשוב לפני שהולכים להקים אתר, כי צריך להבין ולהתמקד למי בדיוק אנחנו רוצים לפנות, מי יהיה קהל היעד שלנו ומה אנחנו רוצים להציג להם באתר, אם זה שירות, מוצר או כל דבר אחר. לאפיין את עצמך. נכון, ולאו דווקא לנסות להביא את כל העולם לאתר שלנו, אלא להתמקד בקהל יעד מאוד ספציפי, וככה גם אנחנו מקבלים פניות מאוד מאוד רלוונטיות בסופו של דבר. כן, שלב 2. וגם יותר קל לקדם אותו. ואז אחרי אפיון העסק. אחרי שאנחנו מוכנים, כי אנחנו לא רוצים לבוא לספק ולא יודעים מה אנחנו רוצים, כי יראו לנו משהו ובסוף יגידו, מה שביקשת, זה מה שקיבלת. פה אנחנו באמת מתחילים לחפש ספק. אז לפרויקטים באמת גדולים ומורכבים, שזה המון פיתוחים אישיים וכל מיני התחברויות לתוכנות חיצוניות, באמת הייתי ממליצה ללכת לבתי תוכנה גדולים, שייתנו את כל המענה וגם תחזוקה שוטפת רצינית. כן הייתי ממליצה לקחת איזשהו מומחה פרילנסר, זאת אומרת מומחה אינטרנט יועץ, שכן ילווה את כל הפרויקט, כי בסופו של דבר ההשקעה הזאת משתלמת, מאחר והוא יציג את האינטרסים של אותו לקוח מול אותו בית תוכנה, הוא ידע מה לבקש בשבילו, הוא גם מכיר את השוק. בית תוכנה זה חברות גדולות שבעצם נותנות את השירותים של פיתוחים. שהן מחזיקות את המקום, כאילו? נכון. חברות שמות אתרים, אבל אני מדברת שאם באמת יש פרויקט גדול, אז עדיף ללכת לחברה גדולה, אבל כן לקחת יועץ אישי, כדי שהוא ידע מה אתה צריך יותר טוב, הוא יאפיין לך את הדברים, ולא תיפול באמצע מאיזשהו פרויקט שאיש מכירות לא כל כך התמצא, הבין שזה משהו גדול, תבחר איזשהו משהו, ואז אתה לא עומד בלוז, ופתאום יש תוספות. יש חוקים? וצצים המון דברים. יש עיצוב שהוא יותר תופס את העין, יש צבעים נכונים יותר במחשב. יש דברים כאלה? יש חוקים, כן. קודם כל העיצוב
זה באמת דבר חשוב, אבל חשוב מאוד לא להפוך את האמצעי למטרה המרכזית, וזה חשוב לזכור. ולא צריך להמציא דברים יותר מדי גימיקים ודברים זזים וכאלה, כן צריך להישאר באיזושהי מסגרת המקובלת, כדי שגם הגולשים סך הכל מורגלים לדברים מסוימים, שיש בר למעלה ולא הולך באלכסון, ולא פתאום צץ ונעלם, אלא... יותר מדי מקורי ומיוחד. ומי עוזר לך לנסח את המשפטים, את כל המייל שיש בתוך האתר, את כל התוכן? תוכן זה באמת דבר מאוד חשוב באתר, כי זה גם חלק מהקידום שלו. ואפשר בהחלט לקחת איש מקצוע, קופירייטר ודברים כאלה. אני אישית חושבת שאתר אינטרנט, התכנים הם צריכים להיות סך הכל פשוטים, בשפה כמו שאנחנו יושבים ומדברים עכשיו, וככה צריך לפנות גם לגולשים. ולפעמים אנשים אומרים, בא לקוח, מה אני אכתוב? אין הרבה מה לכתוב. אז לאותו לקוח אני אומרת, אם אני אשאל אותך עכשיו מה את עושה ומה היתרונות שלך, ובמה את שונה מאחרים בעצם, אולי את נותנת שירות מיוחד או בשיטה אחרת, גם אם זה אותה תוצאה, אותו שירות, נגיד מימון אישי או דברים כאלה, אז פתאום יש לאותו בעל העסק הרבה מה לספר, מן הסתם. ואז אני אומרת, אז את הדברים האלה בדיוק תכתוב באתר. כן, המון פעמים יש שאלות ותשובות בתוך האתר, ומה זה מסובך, ואתה רואה אנשים שניסו להתחכם. זה באמת שאלה טובה, כי שאלות ותשובות, לפעמים אנשים כותבים אנציקלופדיה, ומכניסים שם טרמינולוגיה טכנית, וחשוב באמת להבין שאם אני בונה אתרים, ברגע שאני נותנת שאלות תשובות, אני שוכחת מכל מה שאני יודעת. ואני יוצאת מנקודת הנחה שאנשים לא יודעים הרבה, וזה שאלות הכי טריוויאליות, ולפעמים אפילו אני מתחקרת חברים שלי שהם לא מהתחום, כי לי זה נשמע, מי ישאל דבר כזה, אבל זה מה שאנשים רוצים לדעת. הם לא רוצים לדעת מה זה DNS, הם רוצים לדעת כמה זה עולה, תוך כמה זמן זה יהיה. אני אהיה בגוגל או לא אהיה בגוגל? זהו, אז אם לא תהיה ראשון בגוגל, או בין 10 הראשונים, אז מה זה משמעותי שיש לך אתר? קודם כל, התפקיד של אתר הוא מתחלק לכמה. זאת אומרת, זה כמובן חלון הראווה, זה מציג את התדמית של אותה חברה שהוא מייצג אותה, וזה מאוד חשוב, ואיך אומרים, באינטרנט כל חתול יכול להיות נמר. ולהפך, לפעמים זה גורע, חברה ענקית בונה אתר מצ'וקמק, וכך היא גם נראית. כן. זה כמובן גם כלי שיווקי, לתקשר עם הלקוחות ולהביא לקוחות חדשים, וזה גם כלי שחוסך הרבה פעמים במשאבי אנוש, אם נניח זה תמיכה טכנית, לקבל פניות דרך האתר, להוציא כל מיני תזכורות במקום שתהיה אותה פקידה, ותתקשר, תשלח לפקס, תחזור לפקס, יש לך טופס באתר, תמלא את הפרטים, תעשה שלח, זאת אומרת, זה גם ערוץ תקשורתי מאוד מאוד חשוב, במיוחד לחברות גדולות. ואיך מקדמים את האתר למעלה? בעיקר זה כמובן גוגל. קידום אתר זה למעשה, ככה בכללי, זה איך מביאים גולשים, איך מביאים טראפיק לאתר. בעיקר כולם תמיד חושבים על גוגל, אבל בגדול יש כמובן כל מיני ערוצים נוספים. אפשר גם לפרסם בערוץ 10 פרסומת ולכתוב שם את הכתובת, וגם יגיע. זה הכי קל. נכון. זה הכי משתלם. נכון. זה משתלם. יש חברות גדולות שאני פחות רוצה לדבר עליהן, אני יותר רוצה לתת טיפים דווקא לבעלי עסקים קטנים, אתרים יותר נישתיים כאלה, ודווקא שם לא צריך לצאת ככה בתקציבי ענק, אלא צריך פשוט לדעת לבחור מערכת טובה, שבן אדם יוכל לעדכן אותה בעצמו, ולא יצטרך לשלם כל פעם על איזשהו שינוי קטן כזה או אחר. ואם המערכת הזאת בנויה טכנולוגית בהתאמה לגוגל, והיא בעצם מבצעת את כל מה שגוגל מחפש, אז רק אם אני אכניס את התכנים הנכונים, הוא כבר ידע לתת לי מיקום. כי למעשה כשאת עושה חיפוש, אז גוגל מוצא את זה בהמון המון מקומות. כן. ואני מתחיל לחלק מיקום. אז אם אצלי איפשהו אני אכתוב בסוף התראיינתי בערוץ 10, אני לא אהיה שם מקום ראשון על מילה ערוץ 10, כי זה לא המיין אישו אצלי, אז כתבתי שם איזה משהו קטן. כן. ולעומת זאת, הוא ימצא אתר שהוא מדבר על זה הרבה, וזה הנושא, ויש כותרות, ויש כתבות שלמות, אז כמובן זה מקום יותר גבוה. כן, אבל לדעתי מי שיודע, מי שיצליח לפצח את מנועי החיפוש האלה, ולמה אתר אחד מופיע לפני האחר, הוא יצליח לעשות הרבה כסף, הרי על זה אנשים עובדים ימים ולילות. תודה רבה לך, נאור, על הדברים.